אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לרומי ואסף, שהם זוג שמטייל בעולם, מעלה לרשתות תמונות מאוד משגעות, ובקרוב ייתן לנו, עוד רגע ייתן לנו המלצות על היעדים שממש שווה לנסוע אליהם. אבל קודם יש לנו את רויטל, אביב, נציגת אגף קשרי ציבור מרחב צפון בקק"ל, שתיתן לנו המלצות לטיולים בשבת. תודה רבה, ועכשיו אנחנו עוברים לרומי ואסף, שהם זוג שמטייל בעולם ומעלה לרשתות, כדי שכולם יקנאו. אז תשתפו אותנו. איפה אתם עכשיו? זאת הסיבה. האמת היא שרצינו לדבר איתכם על חוץ לארץ, אבל יצא לנו חשק להישאר בארץ. זאת מתנו, אז יכול להיות שבכלל האייטם הזה מיותר, בואו נשאר בארץ וזהו. לא, אז כמובן שאתם אמרתי את זה בצחוק, לא כדי שכולם רק יקנאו, אלא שילמדו מכם לאן כדאי לנסוע. תספרו מה זה, זה חיים כאלה על מזוודות? זה נוצץ כמו שזה נשמע? לא, אבל אמרו לנו להגיד שכן. מבחינה שיווקית זה מה. אצלנו בפאולה וליאון אומרים רק את האמת. כן, רומי, אנחנו איתך. אני באה להגיד את האמת. בוא נגיד, היינו אנחנו חודשיים ביוון, ואני חזרתי, כי הייתה תקופה קצת עמוסה ולחוצה, והרגשתי את זה קצת יותר מדי על לקפוץ ממקום למקום, אז קצת חזרתי עם חרדות, ואמרתי, אני שנייה צריכה רגע להירגע בארץ, להסביר נשימה, והחול עוד יחכה. אבל יש לכם המלצות, כי אתם בעצם מטיילים בעולם, ואתם יודעים איפה שווה באמת להיות. יש לכם 3 יעדים שאתם ממליצים לנו לנסות בחגים, מי שיכול, רוצה, וידו משגת. שוט. טוב, אז לקראת החגים אנחנו רוצים להכיר לכם כמה פיצ'רים שיעזרו לכם בעצם לחסוך כסף ולמצוא את החופשה הכי משתלמת. אופה. כן, כי לכו על זה. זה באמת להרבה אנשים בעצם לתכנן חופשה זה משהו שהוא די מלחיץ, למצוא את הטיסה הזולה ואת המלון המושלם ובעצם לאיזה יעד. זה משהו שהוא קצת כאב ראש, אז בשביל זה יצרו פיצ'רים שאמורים להקל עליכם. כן. אז הפיצ'ר הראשון הוא בעצם של אתר סקייסקנר, שהוא מאפשר לכם בעצם להיות גמישים מבחינת היעד. אם אתם אומרים, באנו לטוס לחו"ל, רומי, אני יכולה רגע לעצור אותך? לבקש ממך להתקרב למיקרופון כדי שנשמע אותך טיפה יותר טוב? יש סיכוי כזה? אז אמרת כאילו, וזה לזכות... מעולה. אז אם רוצים לטוס, ויש תקציב, אבל לא אכפת בינינו כרגע. מצוין. אז סקייסקנר, את אומרת, זה אתר שבו אם אנחנו גמישים מבחינת היעד, אז בעצם אתם יכולים לסמן שאתם גמישים מבחינת היעד, ואז זה יראה לכם בתאריכים שאתם מעוניינים לטוס, מה הטיסות הכי זולות, בעצם לאיזה יעד. ואז אתם יכולים להיות באמת לטוס ליעד שלא חשבתם עליו, אבל במחיר מאוד מאוד משתלם. מגניב, זאת אומרת, רומי, אם הבנתי אותך נכון, אם לקחנו חופש מהעבודה מה-10 עד ה-20 לאוקטובר, אנחנו פשוט מזינים את התאריכים, ואומרים לו, תראה לי איפה אנחנו יכולים לנסוע בכלל, כי הרבה ממנועי החיפוש, אם לא כותבים את היעד, הם לא נותנים את המחירים. נכון, אז פה זה באמת היתרון, שזה יכולה לסמן לו לכל היעדים בעולם, תבחר לי את היעד הכי זול. וואו. אז זה פיצ'ר של טיסות. עכשיו, הפיצ'ר השני הוא פיצ'ר שבונה לכם בעצם חופשה, הוא לא רק טיסות, סקייסקנר זה רק טיסות, הפיצ'ר השני הוא של הולידיי פיינדר, והוא מרכיב לכם טיסה פלוס מלון. בעצם זה אני לא חושב שתמצאו את זה בשום אתר אחר, ואתם שמים בעצם כבר תאריכים שאתם פנויים בו, למשל, אתם שמים את ספטמבר, אוקטובר, תמצאו לי את המקום, את המלון, בעצם הזה והזה, בתאריכים הכי משתלמים. והוא ימצא לכם בעצם את התאריכים הכי משתלמים לימים שאתם צריכים, להרכב החדרים שאתם צריכים, ובעצם לתקופת הזמן. וזה ממש ממש צבעוני וכיפי, ואתם... כן, מה בעצם מיוחד באתר של הולידיי פיינדר, ששונה מאתרים אחרים, שפה זה בעצם הוא מראה לכם את המחיר של החופשה כולה, שזה מלון, פלוס טיסה, אתם רואים את המחיר. יפה מאוד. טוב, לא המלצתם על יעדים, אבל נתתם לנו כלים למצוא את היעד הבא. אז תודה רבה לכם בשלב הזה, רומי ואסף. מה זה? זה כלי מטורף. פעם הבאה נמליץ על יעדים. לא, זה טיפים, אתה יודע מה, נתת לנו... זה כלי, זה כיפי, לא נתנו לנו דגים. במקום לתת לנו דגים, נתתם לנו חכה. אני רק יכולה להגיד לכם ככה בגדול, שקריטים ואבו דאבי וקפריסין הם יעדים מדהימים, שזה גם חם, גם קרוב, ויש מחירים ממש ממש משתלמים. תודה רבה לכם. קפריסין, אבו דאבי. ולעוד מידע, תכנסו אלינו לאתר. מעולה, אתר רומי טראבל, נכון? תודה רבה. ועכשיו אנחנו ניתן לכם המלצה